חברים, אנחנו מתחילים היום לעסוק בנושא של הציונות, תולדות הציונות, שאני פחות נגעתי עד עכשיו בערוץ שלי, אבל אמרתי, השנה אני הולך להרחיב את המגוון הנושאים שאנחנו עוסקים בהם, מעבר למקרא, להיסטוריה של ימי הביניים, ועולם הקדום כמובן, שאני כל הזמן עוסק בו. ואני עם... פרופסור מרתק מאוניברסיטת תל אביב, רון מרגולין, שעוסק בפילוסופיה יהודית וגם חוקר בכיר במכון שלום ארטמן. ואנחנו רוצים לדבר על נושא של ראשית הציונות, הוויכוח הגדול בין אפשר להגיד שני ענקי הרוח של הציונות, כמובן הרצל ואחד העם. ואני רוצה להתחיל אולי מהרקע ההיסטורי ואני אגיד לך מה אני מבין ואתה תגיד לי האם ההבנה שלי היא נכונה הם באים משני מקומות שונים, כן? הרצל כמובן בא מאירופה, באירופה אמנסיפציה התקדמה הרבה יותר מהר מאשר באימפריה הרוסית שמשם בא אחד העם ואנחנו יודעים שמאמצע מאה ה-19 באימפריה האוסטרית יש אמנציפציה, שוויון ליהודים. לפחות מבחינה פורמלית ומנסים ליישם אותו. ואנחנו יודעים שהרצל כמובן גדל וכמו כל אוסטרי, כן, הוא מדבר על שהוא אוהב את עץ השוח וקשר שלו למסורת היהודית הוא די, אפשר להגיד, מקרי ולא עמוק. עכשיו מצד שני יש לנו אחד העם, גדל באותן קהיל, קהילות המסורתיות בתחום המושב, הוא אם אני זוכר נכון הוא מגיע מסקווירה, כן, מסקווירה באוקראינה, הוא, הוא גם לא איש דתי, כן, בוא נגיד התפקר, שהוא... הוא התפקר, הוא התפקר, הוא התפקר. אבל החינוך שלו הוא חינוך חסידי קלאסי. נכון, הוא, די הוא די. מכיר טוב מאוד את המסורת והוא גם חי אה, ב... תחום המושב שהם חיים אחרים לגמרי של היהודים, כן, שיש את הביחד, יש מקום מרכזי לבית כנסת, יש מקום מרכזי למסורת. הוא גדל שם, הוא גדל שם. הוא עובר לאודסה, ואחר כך בכלל לא עובר לרונדון. כן, אבל גם לא באודסה הוא... יש נוכחות יהודית, חי, חיים יהודיים מאוד בולטים, ואלה שני עולמות שונים. עד כמה זה לדעתך משפיע על האידיאולוגיה של שני האנשים האלה? אחד העם אמר את זה במפורש, כשהוא בעצם, את הביקורת הראשונה שלו על הציונות, הוא מפנה כמה חודשים אחרי הקונגרס הציוני הראשון, הוא לא משתתף בקונגרס, הוא מקבל את כל הדיוחים. הוא עיתונאי בקונגרס, נכון? לא, לא, הוא לא משתתף בקונגרס הראשון, הוא לא היה שם, הוא מקבל את כל ה... טרנסקריפטים של ההרצאות, ובמיוחד מה שהוא מתמודד איתו זה ההרצאה של נורדו, שהיא בעצם הייתה ההרצאה החשובה, כן? הרצל הציג יותר את הצד המעשי ונורדו הייתה אידיאולוגיה. נורדו היה האינטלקטואל המרכזי, כן? שהרצל הצליח באותו שלב כבר לגייס אותו. הוא היה גם כן יליד בודפסט ואדם שישב בפריז, היה רופא, היה אינטלקטואל, כתב ספרים. ובעצם נאום הפתיחה שלו הוא נאום ששם הוא מציב בעצם את הניתוח שלו, את מצב העם היהודי, והטענה המרכזית של, של אחד העם היא שהוא מנתח את מצבם של היהודים במערב ובמרכז אירופה ולא את מצבם של היהודים במזרח אירופה, שהם בעצם היו הפוטנציאל הגדול ביותר. של התנועה הציונית כבר מהרגע הראשון, וזה היה ברור. לפתרונם הוקמה הציונות, אפשר לומר. הבעיות שלהם היו אקוטיות יותר, למרות שזה לא נכון להגיד שזה שבשבילם היא הוקמה, מכיוון שהיא הוקמה מתוך התפיסה של הרצל ונורדו את הכישלון של ההשתלבות של יהודי מרכז אירופה ומערב אירופה במדינות המודרניות. זאת אומרת, זה על רקע עליית האנטישמיות המודרנית בצרפת ובגרמניה. זאת אומרת ש... וכמובן ההיכרות שלהם עם המצב היותר מורכב באימפריה האוסטרו-הונגרית, ששם הם חיו, שם הם גדלו, ואותה הם הכירו היטב. אז הטענה של אחד העם היא שהבעיה של יהודי מזרח אירופה היא לא רק הבעיה הפיזית, היא לא רק הבעיה הכלכלית, הבעיה של הביטחון האישי, אלא היא גם הבעיה של המשבר שהם מצויים בו למול היהדות שלהם. כן, המשיכה, התחלת התהליך כן, של ההשכלה, ההיפתחות להשכלה בעשורים האחרונים של המאה ה-19, ‫הקושי בגלל נומרוס קלאוזוס, ההגבלה של הלימודים באוניברסיטאות הרוסיות, הפולניות הרוסיות, הם רוכשים השכלה מודרנית באופן אוטודידקטי, בקריאה. אבל הם מרגישים שהם לא מעוניינים להתנתק לגמרי מהיהדות, אבל הם לא מסוגלים להמשיך אותה בדרך שבה הם התחנכו. ‫ואחד העם הוא מראשי חיבת ציון. ‫הוא האיש שבעצם, הוא העורך הראשי של, ‫של העיתון המרכזי ‫או של כתב העת המרכזי ‫של, האינט, של האינטלקטואלים היהודים ב, ב, ברוסיה. ‫הוא האיש שמגלה את ביאליק. ‫הוא האיש... ‫השילוח, ש... נכון? ‫-השילוח, כן. הוא האיש שמגלה את ביאליק. ‫הוא האיש שמגלה מספר לא מבוטל ‫של סופרים צעירים יהודים שכותבים עברית. והם כולם בעלי אותו רקע, הם כולם אנשים שעזבו את עולם הישיבות, שבגיל 16, 18, 20, 22, מרגישים שזה עולם ש... שאיננו מסוגל להתמודד עם העולם המודרני. מצד שני, הם לא רוצים לנטוש את הזיקה שלהם אל, אל העולם היהודי, את הזיקה שלהם על שפה עברית, להפך, הם משקיעים בפיתוח היכולת להתבטא בעברית, אחד העם כותב בעברית את המאמרים שלו. והבעיה שהוא חושב שהתנועה הציונית חייבת לקחת אותה בחשבון ולהתמודד איתה היא שאלת היהדות בעולם המודרני. הרצל ונורדו לא מבינים כל כך על מה הוא מדבר. הם פשוט לא מבינים על מה הוא מדבר. ו... כי הם רוצים פתרון פוליטי. כי הם חושבים שהפתרון הפוליטי הוא, הוא הפתרון, כלומר מדינה טריטוריאלי, מדיני, הוא הדבר שיפתור את המצוקה של היהודים. והם באמת כבר מנותקים משאלת התרבות היהודית. הם, הם בעצם, מבחינתם, התרבות היא תרבות גרמנית אירופאית. כן, באלט נוילנד הוא מדבר על זה שהאליטה כנראה תדבר גרמנית ב... הוא לא יכול לדמיין משהו אחר, הרצל. אין לו בדמיון שלו, עם כל זה שהיה אדם מלא דמיון, אין לו בדמיון שלו יכולת לדמיין תרבות אחרת מהתרבות. אלט נוילנד, אנחנו נגיע יותר מאוחר. אני רוצה עוד להישאר עם סוף מאה ה-19. עכשיו, האימפריה הרוסית עוברת שינויים לא טובים מבחינת היהודים. אלכסנדר השני, הרפורמטור הגדול, שיש אומרים שהיה גם כנראה מבטל את חול המושב, אם היה ממשיך לחיות, אנחנו כבר לא נדע את זה, אבל הוא נרצח. הרצח הזה, למרות שבין המהפכנים הראשונים כמעט ואין יהודים, אני עשיתי את זה לא מזמן, על זה עשיתי הרצאה אצל רוני אקריש. בדיוק הראתי שבסוף מאה ה-19 היהודים עוד לא נמצאים במהפכה באימפריה הרוסית אבל יש שם בחורה אחת יהודייה וזה מספיק בשביל לשים עליה זרקור וכמובן זה מעורר אנטישמיות היהודים רצחו את המלח זאת אומרת סוג של עלילת דם כזאת, כן? ופוגרומים הראשונים אסופות בנגב וגם בכלל המדיניות של אלכסנדר השלישי שהוא למעשה אומר בסדר זה נגמר אנחנו לא רוצים יהודים, אנחנו לא רוצים יהודים בבירה, זה לא משנה אם היהודים שירתו בצבא ויכולים להתגורר איפה שהם רוצים, אני רוצה לגרש את היהודים ממוסקבה, יש את הגירוש הגדול, 20-30 אלף מגורשים, זאת אומרת זה באמת נראה שמיים מאוד קודרים באימפריה הרוסית. ופה התנועות כמו חיבת ציון, אחד העם, הם מבינים שהם למעשה אלה שצריכים עכשיו את ה... הצלה, את הציונות, כן? ולמעשה, מה שקורה בקונגרס הראשון, לדוגמה שאתה, שאתה אומר, וגם בקונגרס השני, שהם עדיין לא נמצאים בתפקידים הראשונים. זאת אומרת, סוג של אפליית האוסטלנד, לא יודע, יהודים המזרחיים. אתה רואה פה באמת בעיה של המאבק לא על ההנהגה זה... של התנועה הציונית? אני לא חושב שזה המניע שלך, אדם, כי הוא התמיד בדעות שלו. ‫הביקורת שלו אה, לאורך כל חייו, עד, ‫עד מותו ב-27, ‫כשהוא עובר לתל אביב בשנות 20' וחי, ‫אבל הה, העמדות שלו היו ‫הרבה יותר עקרוניות מה, מהשאלות הפוליטיות. ‫ברור שהם הרגישו אולי ‫שלקחו אה, להם את הבכורה, כן? חיבת ציונה הייתה תנועה... המשמעותית ביותר במזרח אירופה, שעמדה ש... אה... מאחורי העליות הראשונות וכולי, אבל לא היה להם אף פעם חזון של מדינה. זאת אומרת, אה... אחד העם ביקר מספר פעמים בארץ, עושה ביקורים ארוכים, הוא אה... ביקש שיפגישו אותו, אותו עם אינטלקטואלים ערבים ב... ב... ביפו. אה... ישב איתם, תרגמו את השיחות ביניהם, ו... אחד העם התרשם, הוא אחד האנשים החשובים מבחינת ההיסטוריה של הציונות, שהוא התרשם שהולכת, שאם באמת התנועה הציונית הפוליטית תצליח להביא מסות של יהודים, הוא פקפק בזה בזמן קצר, בתוך זמן של באמת עשרות שנים, לארץ ישראל כגרעין להקמת מדינה יהודית, היה לו ברור שזה עורר התנוגדות ערבית. זאת אומרת... ‫הוא עשה חישובים, ‫הוא היה מנהל חשבונות של ויסוצקי, ‫כן, המנהל החשבונות הראשי ‫של חברת ויסוצקי, מזה הוא התפרנס, ‫אחר כך הוא גם עבר ללונדון ‫וניהל את החברה משם. רק מלונדון, ‫-אבל לפני שאתה וברינה... מגיע ללונדון, ‫אני רוצה להבין. ‫בוא, אני ככה מנסה להיכנס לראש של אחד העם והאנשים כאלה שיושבים. ‫אז הם אומרים, ‫אנחנו יושבים באודסה, ‫אנחנו הרוב, אנחנו התנועה, ‫אנחנו הציונות, ‫ולמעשה בא פה מישהו אוסטרי, ‫איזה בחור אוסטרי כזה, ‫די רחוק מהיה הולך לסולטן הטורקי, מתחיל לספר לו כל מיני סיפורי אגדה שהוא ישלם את חובות של האימפריה העות'מאנית, אני לא יודע, כן, האימפריה העות'מאנית נמצאת במשבר. בגדול הסולטן כנראה לא קונה את הלוקשים של הרצל, הוא משתמש בו בשביל לנהל משא ומתן על החובות עם צרפת ואנגליה. אבל לצרפת לאנגליה הוא אומר, אם אתם לא תיתנו לי תנאים טובים לחובות, אז אני, הנה, יהודים יכסו לי את החובות. שוב בגדול מבין שהרצל למעשה אין לו גרוש והוא לא יכול לכסות לו שום חובות. זאת אומרת, הרצל פה סוג של הרפתקן כזה, כן? שהוא... אני חושב שצריך להבין, הדמות של הרצל היא דמות מאוד מאוד מיוחדת. אני לא חושב שהוא הרפתקן, אני חושב שהוא מגלומן. זאת אומרת... הבן אדם, כמעט תוך לילה, כן, תוך, תוך כמה חודשים, פתאום משנה, משנה באופן עמוק את, ה, את המבט שלו שהיה בעצם, הוא חשב שהבעיה של היהודים צריכה להיפתר בהטבלה קולקטיבית בקתדרל הראשית של, של, של וינה, ו, והשינוי שהוא עובר הוא שינוי מאוד עמוק, ו, זה גם התפכחות לגבי חומרת האנטישמיות המודרנית, אבל זה גם איזשהו פתאום הוא אה, הופך את עצמו אה, למין לא רק נביא, אלא גם ליוצר, כן, של, של חלום. ובהחלט זה שזה הצליח יותר, יותר בעקבות ההתפתחויות של ההיסטוריה האירופאית ועל עליית הפשיזם, מאשר מכל סיבה אחרת, יכול להיות ש, שללא ללא מלחמת, ללא מלחמת העולם הראשונה בכלל התנועה הציונית, אתה מתה, כן? כי זה שינה את כל המערך, ובעצם ההישג הראשון של התנועה הציונית זה הצהרת בלפור, וזה כ-20 שנה אחרי הקונגרס הראשון. היא כבר הייתה בדעיכה. לאחר מותו של הרצל. הרצל, יש לו איזשהו חזון. הרצל כנראה שלא היינו פה. קשה לדעת, אבל סביר להניח שלא הייתה מדינה. זאת אומרת, המשקל שלו הוא מאוד משמעותי, מכיוון שכמה שהוא היה הרפתקן ומגלומן, הוא היה איש מעשי. כן, התבנית שהוא בנה, הייתה מאוד מעשית, התפיסה של בנק, התפיסה של, של דיפלומטיה, התפיסה שלו הייתה, הוא היה ריאליסט, דמיוני, מדמיין גדול, או, או פנטזיונר זה גדול. זה שילוב מעניין. זה, זה, היה לו שילוב מעניין. וזה... מצד נתנו... אחד איזו אוטופיה בראש, מצד <אח> שני הוא ידע שצריך את הסכמת המעצמות. כדי להקיע לאוטופיה כזו, הוא היה מאוד ריאליסט ב, ב, בשיטת עבודה שלו. אני <אח> <וזה אח> גם מתפלט... זה, זה מאוד... מבדיל אותו מחיבת ציון. כן. <אח> כי חיבת ציון היו הרבה יותר צנועים במפעל שלהם. כמה לעזור לכמה יהודים פה, לעזור לכמה יהודים שם, להקים מושבה במטולה, להקים מושבה זה בחדרה. זה מרכז רוחני אולי כזה. זה מרכז רוחני באחר כזה, זה אחד העם. אבל חיבת ציון כולה... הם אספו כספים, תרמו, סי, סייעו, ‫סייעו למושבות הראשונות, תמכו במושבות הראשונות, ‫גם הם היו בסופו של דבר, המתיישבים היו אנשים ממזרח אירופה, גם רומניה, אבל גם מאוקראינה, ‫מקומות אחרים, רוסיה. ומעבר ו... ל... לעניין הזה, לא היה שם שום רעיון של מדינה. ‫בחיבת ציון לא חשבו במושגים של מדינה. צריך להבין שגם... הברון רוטשילד לא חשב במושגים של מדינה, שהוא היה בעצם מי שהציל את המפעל שלהם, את המושבות, הוא לא חשב במושגים של מדינה וסירב להיפגש עם הרצל. הברון רוטשילד לא נתן להרצל אפשרות... לא, הוא חשב שזה יגרום לקטסטרופה, מכיוון שהם יחשבו כבוגדים על ידי המדינות, זאת אומרת שיראו בו חתרן בצרפת, יראו בו חתרן אם הוא תומך בפרויקט פוליטי כזה. ומאידך, הרצל היה לגמרי ממוקד במדינה, וברגע שהוא מבין שעם העות'ומאנים לא יקרה כלום, החזון של הרצל הוא כולו פוליטי. הוא בא לבריטים, הוא אומר, מתחיל לבדוק אותם איפה אפשר, קפריסין, סיני, אל-עריש. אוגנדה, אוגנדה למעשה קני, כן, כן, דרך אגב. זה הזדמנו לרגע, רגע... לרגע כן, מסוים. מקום מסוים יפה מאוד, זה... כן. <laughs> מקום דרך אגב. מאוד. לא ברור רגע. איפה יותר היה לנו קשה, כאן או שם. כן. לא בטוח ששם היה יותר קשה מאשר, יותר חמור מאשר כאן. יותר <coughs> חמור קשה לחשוב, אז אני לא יודע <coughs> אם, כן, אם היה. כן, <coughs> לא בטוח, <coughs> לא בטוח שזה היה הרבה יותר חמור, לא היה קל, זה לא היה קל גם כן. אבל, אבל הרצל באמת היה ממוקד בעניין המדיני, וזה מה שאחד העם תוקף אותו. ואני חושב שההתקפה של אחד העם, זה לא יכול להיות שהרבה מהעסקון העסקנים, היהודים, הרוסים, הרגישו קצת בהתחלה בצה"ל, אבל הם די מהר נכנסו שם, אוסישקין, וכמובן ויצמן, שהוא גם היה יהודי רוסי, רק שהוא עבר ללמוד במערב, וזה, ובסופו של דבר היהודים יוצאי רוסיה השתלטו על ההנהגה של התנועה הציונית. ז'בוטינסקי בדרך שהוא ניסה. זה קרה באופן טבעי. אחד העם היה ממוקד בביקורת יוצאת דופן מבחינת שאר העסקנים היהודים שהשתלבו כן ותפסו תפקידים בתנועה הציונית, וזה היה הטיעון שלו שחייבים להשקיע לא פחות מאמצים בהתמודדות של העם היהודי עם המודרנה, כלומר, התאמת התכנים היהודיים למצב, למצב המודרני. זאת אומרת, באיזשהו מקום, אם מסתכלים על, על, על חוזים, אחד העם חזה את המשבר שאנחנו נמצאים בו. הוא חזה אותו בשאלת החומרה של הבעיה הערבית. הוא הזהיר שהבעיה היא תהיה רצינית ביותר. הרצל חשב שמה הבעיה? רב-לאומיות יש גם באוסטריה, באימפריה האוסטרית. הוא רגיל היה לאימפריה רב-לאומית. בסדר, יש מתחים, אבל הוא לא ראה לנגד עיניו את מלחמת העולם הראשונה. שזה יתפרק כל כך מהר לח... לחתיכות. ו... והוא חשב שאם יהיה הוגנות, הוא היה ליברל, היה אדם מאוד הגון, תהיה הוגנות, ייתנו לערבים תפקידים ו... ולקחת חלק בניהול המדינה. ‫באלט נואלנד הוא מתאר שם את ה... אז זה בדיוק שאני רציתי את לשאול את ה... אותך. ‫אז אתה, הוא, אתה, הוא אתה לא ראה יכול להסביר היה. לי את ה... הספר הזה, ‫אלט נואלנד, שלדעתי הוא ספר נחמד, איזו אוטופיה כזאת. כן, הוא מתאר שם שני מצבים, את ה... המצב ההתחלתי בארץ ישראל, והמצב בעוד איזה עשרים שנה אם אני לא טועה, נכון? הוא לוקח כזה. Cool. זה, ואז הוא מתאר כמובן בהתחלה שהכל רע, הכל לא קיים שום דבר, ואז עוד עשרים שנה איזה אוניות ענקיות עוגנות שם yeah, במפרץ yeah. נמל חיפה, אה, לא יודע, כל מיני שדות, בתים, כן, הוא מתאר איזה אידיליה, ודרך אגב הוא מתאר שם שיש בית כנסת, וליד בית כנסת יש... אה, אה, עוד, מה הוא מתאר שם, אני לא זוכר, בודהיסטים או משהו, כאילו, הוא מתאר כזה אידיליה כזאת שכן, כולם ביחד, הכל טוב ויפה. וזה בסד... פשוט מעצבן בצורה נוראית את אחד העם. طي, אתה יכול להסביר הכלכלי... את ההתפרצות طي... של אחד העם אחרי הספר הזה? אחרי הספר הזה, זה, זה כבר שלב שני של ההתפרצות שלישי, אבל צריך להגיד לגבי הספר, ברמה הכלכלית הוא היה מדהים, הרצל, בגלל <מובן> שסך הכל... הוא יצר את התוכנית, את התשתית לתוכנית הכלכלית שה, שהציונות יישמה במדינת ישראל. חיפה באמת הייתה עד 48' העיר החשובה ביותר מבחינה כלכלית, מבחינה תעשייתית, בגלל שזה היה הנמל היחיד. היא באמת התפתחה לאור הספר הזה, הוא לא היה רק אוטופי, הוא היה גם איזשהו פרויקט... תוכנית כלכלית. תוכנית, תוכנית עבודה, ואנשים השתמשו, זה, זה השפיע, זה עבד. גם התיאור של פיתוח של ירושלים, יש לו גם, הוא גם רואה את ירושלים מתפתחת מאוד. הדבר המדהים זה שבאמת אנשים כמו הרצל לא חשבו שכשם שהם כיהודים לוקחים את הלאומיות האירופאית ומאמצים אותה לתוך היהודים, שזה מצב עוד הרבה יותר יוצא דופן, מכיוון שבעצם צריך להביא אותם, הם צריכים להגר, הם צריכים להגיע, אין להם טריטוריה והם בעצם מחפשים, מחפשים עם שמחפשים לו טריטוריה, הוא לא העלה על דעתו שהערבים, שהוא ידע שהם קיימים כאן, יכולים לאמץ גם כן, זאת אומרת ההתייחסות הייתה כל כך פטרנליסטית כנראה במובן הזה, שהערבים יכולים לאמץ גם כן את העיקרון הלאומי ולדרוש זכויות לאומיות. הם בכלל לא הבינו את זה. זאת עדיין תודעה קולוניאליסטית כן, באותה תקופה. כן, אחד העם הייתה לו תודעה כזאת, שזה נורא מעניין. זאת אומרת, הוא הבין, הוא... קודם כל הביקורים שלו היו הרבה יותר ארוכים בארץ. התקופות שהוא בא, הוא, הוא נתן לזה הרבה יותר זמן. בעצם בא לביקורים, היה בביקור קצר וכולי, הכל היה לפי התוכניות שלו. אחד העם, אחד העם קלט את, משהו, את הדברים אחרת. הוא הבין שלצאת עם יוזמה של מדינה שבעצם אומרת שהרוב, רוב המיעוט ישתנה כאן, יכול, יכול להביא לתגובה, לריאקציה מאוד מאוד קשה. הוא, אני חושב, התרשם גם מהאנשים שהוא פגש, שהם האליטה. היא כבר בעלת השכלה מערבית. ‫כי כן, הם היו נוסעים לאוניברסיטאות ‫בביירות, לפעמים באירופה, לפעמים למדו בדמשק. זאת אומרת, הם לא היו כל כך... אה, הייתה אליטה פלסטינאית בארץ, ‫ביפו, בירושלים, אה, בסוף המאה ה-19. זה, זה, אה, זה היה דבר אחד. ולגבי העניין התרבותי והעניין היהודי, זה מה שהעלית. כן, אין, אין לאלטנוילנד משמעות אה, מבחינה יהודית. זאת אומרת, מה יקרה ליהדותם? של היהודים האלה, המהגרים האלה. הרצל חשב שלא תהיה בעיה לחסידים, לחרדים. הוא למשל גם לא ראה שום מתח בין חרדים לחילונים. הוא חושב שהחילונים יקבלו את החרדים, החרדים יקבלו את החילונים. הוא נורא התאכזב שהחרדים מתנגדים ולא מצטרפים לתנועה הציונית, ועשה מאמצים כדי לשכנע אותם. הוא ניסה להיפגש עם אדמו"רים, והם דחו אותו וכולי. זאת אומרת... הוא, הוא כל כך היה מנותק מה, מהתרבות היהודית ומה... הוא לא הבין של... מה הקושי. הוא לא הבין מה הקושי. הוא לא הבין שיהיה קושי. אחד העם ראה את הקושי, ראה את הבעיות, והוא שאל, אבל מה, מה, יהיה, מה, מה יהיה מאחורי הכותרת מדינה, מדינת היהודים, מה יהיה האופי היהודי של המדינה? ואנחנו רואים שבפועל השאלה הזאת היא... עלתה והתח... ו... והפכה להיות מרכזית יותר ויותר, עד, עד, עד שהיא הביאה כאן בעצם לכמעט מלחמת אחים בשנה האחרונה. אז, אז מי ראה יותר רחוק? זאת שאלה לא, לא פשוטה. כן? החזון של הרצל הפוליטי הוא מדהים, הוא מרשים וכולי, אבל הוא פשוט מאוד. והחששות של אחד העם שנראו לנו תמיד ירדו עליו, אמרו, איש פסימי, איש... זה קצת יותר מורכב. אם לא הייתה השואה, או אם לא היה העולים הפשיסטים באירופה והנאצים ב-33' בגרמניה, אנחנו מבינים שהיישוב כאן לא היה מצליח לגדול. הייתה ירידה עצומה במשבר ב-29. מה, היו כאן 200 אלף איש, 100 אלף איש, 200 אלף איש. עד ‫עד על העלייה של היהודים מגרמניה או הבריחה של יהודים מאירופה בתחילת שנות ה-30, הסיכוי של התנועה הציונית להגיע להישגים כאלה מהירים כפי שהגיעה, היה מאוד קטן. ‫אז לא היה דמיוני. זאת אומרת, לא זה ולא זה דמיינו סיטואציה כמו עליית הנאצים. כן, קשה היה לדעת מה יקרה אז באירופה, אבל... אי, אפשר כשהרגישו... 20, אי אפשר לצפות את זה. גם כשהרגישו... בתחילת מאה ה-20 אי אפשר לצפות את זה. כשהם הרגישו שהאנטישמיות המודרנית בגרמניה, בעולם דובר גרמנית היא רצינית, אבל... או האכזבה הגדולה מצרפת, ומשפט דרייפוס וכולי, אבל הם לא יכלו לחזות השמדה, תוכנית להשמדה המונית. אף אחד לא דמיין אותו בצורה. כן. וגם אני לא חושב שהם דמיינו שאפשר להחזיר את הגלגל לאחורה, ולדוגמה, כמו שעשה היטלר עוד לפני השמדה הוא למעשה ביטל את האמנציפציה, כן? שזה היה כבר, אתה יודע, משהו שאף אחד לא חשב שאפשר להחזיר את זה לאחורה. כן, אבל מצד שני, היהודים הרוסים, כמו אחד העם, עוד, עוד המשיכו לקוות לאמנציפציה, הם עוד, לא, הם עוד לא הגיעו לאמנציפציה, וזה נכון. באמת הבדל מאוד מהותי בין יהודים שחיו תחת אמנציפציה כבר. נולדו לתוך אמנסיפציה. נכון, המסיפציה. ברוסיה yeah. השוויון yeah. הגיע רק ב-1917 okay. okay. עם, okay. uh, עם נפילת השלטון הצר, כן. Okay. והיה נומרוס קלאוזוס קשה באוניברסיטאות, שיצר להם כל צעיר שרצה ללמוד, עבר את התהליך הזה, שהרבה מאוד לא הצליחו להתקבל לאוניברסיטאות. וצריך um, לזכור שב-1900 זה השנה שמסמלת את ההגירה הענקית לארצות הברית, זאת אומרת לא ביום אחד. בכלל, מאימפריה רוסית, הרבה יותר יהודים עברו לארצות הברית. כשלוש מיליון כנראה, סך הכל. ומתוכם לישראל, עלו... לפלסטינה של אותם ימים, עלו מאה אלף. מאה אלף, זו בדיחה. כשמסתכלים על זה, אם אנחנו משווים את ה... אם משווים ומסתכלים על הדבר לא אנכרוניסטית מהמקום שמדינת ישראל קיימת, והגודל שלה היום... כי גם כשהיא קמה היא הייתה 600 אלף איש, מספר היהודים שהיו כאן. אבל, אבל, שזה כלום, כן? אבל אם מסתכלים על זה מהנקודה הזו של 1900, של הסיטואציה ב-1900, זה, זה הרי לא יאמן, הפרופורציה. אז בכל זאת, אם אנחנו מדברים על היום ועל העמדות של אחד העם, מה יצא אחד העם? אני לא עד הסוף מבין אותו. זאת הביקורת שאלה... הביקורת שלו, שהוא הוא... הוא... קטל את הרצל, בסדר, מכל מיני מינים שדיברנו, אבל מה הוא כן מציע? יש דבר אחד שאחד האנשים שלו הציעו, ואנחנו כולנו חיים את זה, ואנחנו שוכחים את זה, וזה העברית. הרצל לא ידע עברית, והוא חי בגרמנית, כמו שהזכרת קודם, הוא גם חשב שהאינטלקטואלים בישראל ימשיכו לדבר גרמנית, שזו תהיה השפה. ואחד העם כותב גם את הביקורת שלו על הרצל בעברית, במקור הוא כותב אותה בעברית. וכולם אומרים, הם חושבים בן יהודה, בן יהודה זה חלק מחיבת ציון, זה תהליך של, כולם היו אנשים שהיו באותו מחנה של יהודים שבאו מאימפריה הרוסית. והתפקרו, אבל לקחו איתם את העברית, כן, או בעצם התפצלו חלק עם היידיש, כמו שואלים עליכם, שבאמת בחר להגר לאמריקה, והעדיף את השפה העממית, את היידיש, לעומת אלה שהעדיפו להפוך את העברית לשפה הלאומית, לשפה העממית, וסך הכל, זה נראה לנו מובן מאליו, אבל זה אחד מסודות ההצלחה של, של ישראל, מכיוון שבניגוד למה שכל קבוצה חושבת, כולם היו צריכים לוותר על ה... על ה יידיש ‫יידיש הממלוש שלהם, את שפת האם שלהם, היהודים המזרח-אירופאים. את היידיש, היהודים שבאו מארצות האסלאם אחר כך את הערבית היהודית שלהם, יהודים שבאו ממשפחות ספרדיות אירופאיות את הלדינו, יהודים שכבר רכשו את השפות האירופאיות והם היו שפות האם שלהם, את השפות, זאת אומרת העברית הייתה המל"ק, אחד מסודות ההצלחה של מדינת ישראל זה שכל מי שבא הנה ורוצה לחיות ולפעול כאן, לא רק לישון כאן, צריך היה לרכוש את השפה הזאת, וזה היה מאמץ משותף. Uh, כך שאתה לא יכול לבנות כזה דבר רק כמו... Okay, <laughs> אוקיי, אז זה חיבת ציון, זה אחד העם. זה דבר שכולם לקחו. אחד העם לא הסתפק בזה. למשל, תראה, היו לו שני, מע... שני מעריצים שהיו סטודנטים של... היו העוזרים של, של הרצל שבאו מסביבה מ... מ... מזרח אירופאית. או, או, ‫או נגיד פולנית. Uh, ‫האחד היה ויצמן, ‫השני היה מרטין בובר. ‫ויצמן הבין את הביקורת ‫של אחד העם סביב העברית. זאת אומרת, נעשה מדע עברי. ‫הוא בעצם, זה לא רק שהוא ייסד את מכון <אכל> ויצמן, ‫הוא גם ייסד את האוניברסיטה. ‫הם שניהם היו היוזמים של הרעיון ‫עם עוד אדם שלישי, uh, ‫היוזמים של אוניברסיטה. ‫לכן שיה... התנועה הציונית צריכה גם להקים אוניברסיטה. ‫מה זה, רק להביא אנשים ‫וכל אחד ימשיך לעשות את זה. הם היה להם ברור, לווייצר היה ברור שהמשמעות של, של הדברים של חדם, שזה יעשה בעברית, וזה ברור שזה מה שאחד רצה. <אח> יהיה תיאטרון, כן? הביאו את הבימה, רובינה והחברים שלה באו ממוסקבה, עשו תיאטרון, תיאטרון בעברית, כן? עם מבטא רוסי חזק, אבל תיאטרון עברי. Ee, ועוד ואת, יהוד, ‫ואמנות, אז כמובן חלק מהדברים לא צריך שפה, אבל עדיין היה משמעות, אי, ‫אומנות חזותית לא, לא זקוקה לשפה, אבל עדיין, כמובן, העיקר זה היה השירה, הספרות. אחד העם לא הסתפק בזה, כי הוא בעצם גם הבין את מה שאנחנו יודעים שקרה היום, שהשפה יכולה להיות, בסופו של דבר, אי, להשתחרר מהשורשים התרבותיים שלה ולשמש כשפה, כשפה. אנחנו רואים את זה בישראל היום, שערבים ישראלים לפעמים דוברי עברית יותר טוב מהרבה יהודים שחיים כאן. זאת אומרת, השפה היא לא... הטריד אותו העניין שהשפה כשלעצמה היא הכרח, אבל זה לא מספיק. זה תנאי הכרחי וזה לא מספיק, והוא רצה שימשיכו לטפח את הקשר עם המקורות היהודים בלי, בלי הדוגמות הדתיות. זה בעצם העניין, שהמקורות אה, יהיו מרכזיים, ועל אחד מהם הייתה הסכמה, וזה המקרא, שזה באמת גם עבד, חזרה אל התנ״ך והתנ״ך, ואחד מהם לא הסתפק בתנ״ך, הוא רצה רצף של קשר עם המקורות היהודים שלאחר המקרא. זאת אומרת, הספרות המדרשית, המפעל המפורסם של, אחד, של ביאליק ורב ניצקי זה להגשים את הפרויקט של ספר האגדה, זה בעצם מימוש אחד, הדר, אחד החזונות או הדרישות של, של אחד העם. הם היו ממש תלמידים שלו, <אח> ראו את עצמם. בבית ביאליק עד היום, מעל השולחן עבודה של ביאליק, יש תמונה של המורה, שזה אחד העם. אז הוא רצה, הכיוון הזה של יצירה, ש... בעברית, שהיא מדברת עם המקורות, שאין נטישה של המקורות. עכשיו, ולכן הוא דיבר על מרכז מרכז רוחני, שמה שבעצם עושים בארץ הישראל, מרכז רוחני לכל העם שחי בכל מיני מקומות אחרים, כולל כמובן חשב על ארצות הברית, והיה לו שם תלמיד מאוד חשוב אחר כך, אחרי מותו, שזהו מרדכי קפלן, שהיה דמות משמעותית באמריקה, וראה את עצמו, אחד העמי ל... יהדות ארצות הברית, הבעיה הייתה באמת, או השאלה הגדולה מאז ועד היום, מה משמעותו של המהלך הזה? האם המהלך הזה אפשרי? האם המהלך הזה משמעותי? ובאמת, אם הזכרתי קודם את ויצמן, שחשב שצריך לעשות מדע ואומנות בעברית, שזה ליישם את אחד העם, לא רק לדבר, אלא גם לעשות יצירה עברית, היה בובר שחשב שצריך... להתמודד עם התכנים היותר תיאולוגיים. זאת אומרת, לתת משמעות מודרנית, או לתת איזשהו פשר מודרני לתכנים התיאולוגיים שאני לא יכול להחזיק בהם כאדם מודרני, כי אני לא יכול להחזיק בתפיסה של עולם הבא פשוטה, או של שכר ועונש פשוט, או של תפיסות אל פשוטות. והוא ניסה לתרגם וליצור חיבור. יותר עמוק, וזה כמובן דבר הרבה יותר מורכב ומסובך, ו, ובמובן הזה הוא, על, הוא שייך לאנשים שהלכו עוד מעבר לאחד העם, כי אחד העם, אחד העם, הוא באיזשהו מקום ראה את, הסתכל על, על העולם שהוא בא ממנו, כמו עולם החסידות, וראה בזה עולם שהיה, שאי אפשר, אי אפשר לעשות איתו כלום. בובר שייך היה לקבוצת הסופרים, והיו שם בשלב מסוים גם ברדיצ'בסקי ואחרים, שחשבו שכן אפשר לקחת תכנים מתוך העולם הזה, להחיות אותם בלי לקבל את המסגרת. כן, לעשות משהו שחוזרים בתשובה היום בישראל, לא מצליחים לעשות אותו. כלומר, הם רוצים גם כן קשר עם העבר, אבל הם לא יכולים לעשות את זה בלי לקבל את כל... לחזור אל השטייטל, בלי לקבל את כל המסגרת ואת כל המשמעות שלה. זאת אומרת, הם רצו משהו, תחייה יהודית ולא חזרה בתשובה. זה בעצם העניין. לקחת את אחד העם, לקרוא לזה רנסאנס, תחייה, זאת אומרת שזה עוד מעבר למושגים של מרכז זוכני, שזה משהו יותר אקדמי בסופו של דבר, ולא לחזור אחורנית ולשחזר את העיירה שברחו ממנה או שעזבו אותה. מבחינה מדינית, מה חשב אחד העם, אתה התחלת לדבר על זה שהוא רצה לראות פה איזה מרכז רוחני כזה, זאת אומרת הוא התקשה לראות מדינה קמה, כפי שאתה הסברת עם כל הבעיות ש... אני, תראו, תראה, רוב השנים, בשלב הראשון הייתה אימפריה טורקית, בשלב השני הייתה אימפריה בריטית. טוב, באימפריה הבריטית זה כבר היה התערבות של הציונות, בגלל שהיה כאן איזושהי הבטחה, והמסגרת לא נקראת מושבה, אלא זה לא הודו, זה, זה מנדט. אבל אני חושב שאחד העם, ועוד הרבה אנשים אחרים, כן, צריך... עד עשרים, גם... ‫אנשי העלייה השנייה, ‫זאת אומרת, הדור של בן גוריון, ‫לא חשב במושגים של מדינה עד הסוף. הא, ‫האינטלקטואל הכי חשוב ביניהם ‫היה אהרון דוד גורדון, ‫שהיה בן גילו של אחד העם, ‫והוא גם לא חשב במושגים של מדינה. ‫להפך, הוא, הוא חשש מהפרויקט של, של מדינה. ‫אז מה הם חשבו במקום... ‫אין להם איזושהי תוכנית מסודרת. אבל הם חושבים שיש כאן, הייתי אומר, התיישבות יהודית תחת האימפריה ששולטת באזור הזה, כי הכל היה אימפריאלי עדיין, שתצמח באופן אורגני ואיטי. הוא דיבר על פרויקט של מאות שנים, שאולי בסופו יביא באופן תהליך טבעי למדינה, אבל זה יהיה פרויקט הרבה יותר, הרבה יותר איטי. ו... ‫עד שהוא יוכל להפוך, אם הוא יהפוך למדינה, ‫הוא בעצם יהיה תחת ה... ה... קולוג... האימפריה ‫שתשלוט באזור. ‫כן, סוג של דומיניון כזה נוסף okay. באימפריה הבריטית. ‫כן, okay, כן, משהו כזה. ולכן הם גם לא הטרידו את עצמם יותר מדי, כי הם אומרים, במילא זה יקרה, במילא זה קורה, זה המצב במילא. זאת אומרת, באת. מה ששנה את המציאות זה למעשה שתי מלחמות עולם. מלחמת העולם ראשונה, זה. שכמובן הביאה לאפשרות בכלל להקים משהו בארץ... להפוך את מה שהרצל דמיין דיפול... באמצעות דיפלומטיה. ויצמן הביא את, ה... את הסחורה הראשונה לתנועה הציונית, בעצם באמצעות הצהרת בלפור. ובאמת התחילו הבעיות עם הערבים בעקבות ההצהרה הזאת בשנות ה-20. זה, זה ברור. אבל, אבל הוא האיש שהקים בעצם, כן? לא בן גוריון ולא זה. עכשיו נכתב ספר שלם של יהודה ריינרץ ומוטי גולני על ויצמן, ומראים את המשקל הגדול מבחינה ציונית. בן גוריון אימץ. בשנות ה-20, מרגע שהוא קיבל את התפקיד, ואחר כך הוא אה, אה, הפך מראש אה, ההסתדרות של הפועלים בארץ, אז הוא הפך בעצם לראש התנועה הציונית, הסוכנות היהודית, אימץ לחלוטין את הפרויקט המדיני, ובעצם באמת, כמו שהרבה חוקרים של, של בן גוריון, הוא, הוא באמת אה, פחות ופחות היה לו עניין במעמד הפועלים כמעמד, כן, או בת, ברעיון, ברעיונות סוציאליסטיים במובן הקלאסי שלהם, אלא האנרגיה שלו הלכה והתמקדה ב ל לממש את החזון של הרצל. זה, זה בהחלט מה ש... השינוי הגדול, אבל זה באמת קשור למה שאתה אמרת. זאת אומרת, התמודדות עם ההשלכות של, של שתי מלחמות העולם. ושאלה אולי ככה לסיכום. הגישה הזאת של אחד העם, שהוא מנסה לבנות, אני לא יודע, הייתי קורא לזה זהות יהודית חדשה. זה נכון. ככה הייתי איכשהו. קורא לזה, כן? זה לא יצר את ה... חלק מהבעיה שיש לנו מול העולם הערבי, מול הערבים שחיו בארץ ישראל, זה למעשה לא אפשר להם להתחבר לישות החדשה הזאת, שאולי אם אני הולך לפי השיטה האוטופית של הרצל, כן, שראה בזה סוג של איזה כזאת מדינה שבסדר, כולם יהיו פה, אולי דווקא החזון <ת> של הרצל היה מאפשר שזה. את, את השיתוף הטוב יותר של התושבים. אני חושב שיש משהו בשאלה שלך. יש משהו בשאלה שלך, אבל המציאות היום וההיסטוריה של מדינת ישראל ושל הציונות מוכיחה שזה לא היה עניין של אחד העם, האישי, כן? כי, כי בסופו של דבר הרצון או אי הרצון להיטמע, להתבולל, לעשות אסימילציה של האוכלוסייה כאן בין היהודים לערבים הוא משהו עמוק עמוק באוכלוסייה היהודית במדינת ישראל. <תקפק> וזה יושב, ויכול להיות שגם אצל אחד העם, יושב על דברים הרבה יותר עמוקים, על, על, על היסודות האתניים, התחושת האתנוס השונה, הנבדלות, הרצון להישאר אחרים. תחושת העליונות שיש, אחד העם היה לו את כל הדברים האלה, אבל הוא לא המציא אותם, והוא היה חלק מתוך עם שלם שחושב במושגים כאלה, ואני מדבר על, ה... על החילונים. זאת אומרת, על הדתיים זה ברור, זה מובן מאליו שזה שהם... חלק מהדוגמות הדתיות. אבל היהדות החילונית שבחרה ב... בארץ ישראל, או נגיד, אני לא מדבר עכשיו על מה קרה באמריקה למשל, שזו האלטרנטיבה השנייה, ושם יש אחוז גדול אולי שבחר באסימילציה מוחלטת, אבל זה מעטים שנכנסו לתוך קור... קור היתוך, כמו שקוראים לזה, לא יהודי, וחלק קטן שמרו גם על המרכיב של הזהות היהודית שלהם, או בצורות כאלה ואחרות. אני חושב שמאפיין מאוד את כל מי שבא הנה כחילוני, זה איזשהו רצון לא... לא לוותר על הנבדלות היהודית וקושי מול התושבים ה... הערבים. זה יותר עניינים סוציולוגיים ברמות אחרות, ולכן אני חושב שגם אם נכון שאפשר לבוא ולהגיד, רגע מה, איך אדם עשה לזה אידאליזציה? אבל זה לא בעיה שהוא יצר. זה בעיות עומק שלנו, עם עצמנו ושלנו כלפי... זה רק שיקף אותם. זה שיקף אותם יותר מאשר יצר אותם. כן? הוא ביטוי של זה. ביטוי אידיאולוגי של זה, באיזשהו אופן. אני חושב שזאת שאלה מאוד גדולה, ואתה צודק גם זו, שהרצל, כיוון שלא... הוא היה כבר יהודי אחר, היה יהודי מתבולל, כן? במובן הקלאסי. יהודי אירופאי מאוד, שהצליח מאוד, יחסית. הוא היה הכתב... העיתונאי היה אחד החשובים ביותר של העיתון החשוב ביותר באימפריה האוסטרית והנציג שלהם בפריז. זאת אומרת, היה לו מעמד מאוד בכיר בעולם העיתונאות של האימפריה האוסטרית, היה לו מעמד כמחזאי, מחזות שלו הוצגו בבורקתיאטר, בתיאטרון הלאומי של וינה. הוא הצליח מאוד. זאת אומרת, זה סיפור חידה, למה האדם שכל כך הצליח, כנ"ל, ואותו דבר גם על, על נורדור, הם האנשים שבעצם המציאו את הרעיון של המדינה היהודית ועשו באמת הרבה מאוד כדי להכין לה את התשתית. זה, זה, זה פלא, זה דבר לא כל כך מובן מאליו. אבל אני חושב ש... יכול להיות שאנשים שהם... האלה היו משתלבים כאן, בשלב ההוא, לא היום כשהאסלאם עלה בצורה כזאת כמו שהוא עלה, אבל באותו שלב, אולי של שנות ה-20, ה-30, אולי היה קורה משהו אחר. אבל זה לא הרעיונות, זה היהודי, זה כן, ה... אני מסכים, אני גם אני חושב שבשנות ה-30 עליית הפשיזם וזה שהתנועה הערבית הלאומית בסוף לוקחת את הצד הפשיסטי, אני לא חושב שזה יהיה משתנה, וכנראה היו תהליכים גדולים יותר. היו כן. תהליכים מאוד גדולים כאן. כן. וקשה לי ב... בעניין הזה, למרות שיש משקל מאוד גדול להרצל כ... כחוזה הרעיון, הרי גם אנשים כאלה הם משקפים תקופה, הם... הם כלי בידי תהליכים היסטוריים. הוא בסופו של דבר היה כלי, כן? הוא לא... עם כל החשיבות של ה... אבל יש לו חשיבות, אני לא יודע אם, בל... אם בלעדיו, אני, אני לא בטוח לו... בכלל שהמדינה... הוא התלכה. היה אדם מאוד מיוחד. כן. כי הרעיון זה. שלו שאפשר, גם האנשים היום לא זוכרים, אבל נגיד זה שהוא הלך על תוכנית אוגנדה, את כל הצ'ארטר הזה שהבריטים הכינו, בסוף אחר כך הם השתמשו בזה כבלופרינט לצ'ארטר ארץ ישראל. כן, זאת כן, אומרת, התהליך הזה הוא התניע שהוא התניע, הוא בסוף היה, אני לא יודע אם בלעדיו הוא היה מוכן. יכול להיות, הוא כן. היה אדם מאוד מיוחד, אין ספק. כן. מאוד צעיר. מאוד מאוד סייר. גם את זה טרמת, נגיד היו כך. לו כוח, היה, ‫הייתה לו אישיות אה, לא שגרתית, אה, אין ספק. אבל גם הוא חלק מתקופה ומעולם שהוא צמח בתוכו, ‫ואפשר לנתק את זה, בכלל אי אפשר לנתק את זה. <שמע> אני חושב שכל השאלה ש, שאחד העם העלה, השאלה של הזהות, הזהות יהודית חילונית, בסופו של דבר, על זה מה שאחד העם מדבר. מה תהיה הזהות היהודית של היהודים החילוניים? שהולכים להיות חלק גדול, בטח אז זה נראה עוד הרבה יותר ממה שזה היום, אבל אנחנו גם לא יודעים איך, מה יהיה בהמשך, ויכול להיות שזה כן התהליך, בסופו של דבר, כי אני חושב שגם אם יש יותר חובשי כיפה בציבור, הכיפה שלהם היא חלולה, זאת אומרת, הם בעצם שבורים, כי התוכן של הדת שלהם הוא לאומי, זאת אומרת, הוא תוכן חילוני, והם רק מלבישים את זה. אז אני חושב שבסיטואציה הזו, השאלה של... ‫שאחד העם מייצג אותה, היא השאלה של מה משמעותה של זהות יהודית חילונית בכלל בעולם, ובמיוחד מה שמעניין אותנו זה במדינת ישראל. ונדמה לי שזו השאלה האקוטית שכרגע קיימת בחברה הישראלית. מכיוון שיש חולשה מאוד גדולה. הייתה השקעה לא מעטה בחינוך ש... ש... שהתנועה הציונית בנתה כאן, ב... ‫בליצור, הייתי אומר, לא הצליחו לגבש את הדברים, ‫אבל ייצרו תשתית. והעסק הזה מאוד נחלש. התוצאה היא שהחלל מתמלא בגישות מסורתיות, אבל הגישות המסורתיות חלולות, הן ריקות לגמרי, כי הן בעצם... האלוהים שלהם זה, זה המדינה וה, וה, והלאום. אבל המדינה והלאום לא נוצרו על ידי הדת, ‫הן נוצרו על ידי החילוניות, ‫הן נוצרו על ידי המודרנה. אז יש משבר יהודי מאוד מאוד עמוק, הן אצל הדתיים והן בציבור החילוני. אחד העם הרצ... לא נתן רצפטים, הוא, הוא רק הצביע על הבעיה, אם, אם אפשר לבוא ולהגיד מה נשאר מזה, זה שאת הבעיה שהוא העלה אי אפשר להכניס מתחת לשטיח. היא קיימת. היא קיימת, היא רצינית, היא גורמת ל... היא מאיימת על הסיכוי שלנו להתקיים כאן, בגלל שהיא מביאה אותנו למתחים כמעט בלתי אפשריים בחברה הישראלית. אז אני חושב שהסיפור הוא סיפור קריטי, וכל עוד החברה הישראלית לא תחשוב שצריך להשקיע בזה הרבה, אז היא תלך ותהיה מובלת על ידי התהליכים, לא תוביל את התהליכים, וכשאתה מובל על ידי תהליכים... ‫אז uh, היכולת שלך להתמודד איתם ‫הרבה יותר חלשה. פרופסור רון מרגולן, החוג לפילוסופיה יהודית ‫באוניברסיטת תל אביב, ‫וחוקר בכיר במכון שלום ארטמן. תודה רבה לך. תודה לך.